ואני רוצה להזמין את סיוון ורונסקי, פעילה חברתית למען משפחות עם ילדים וילדות בעלי צרכים מיוחדים, תושבת קריית אונו. שלום לכולם, אני מאוד מאוד נרגשת להיות כאן. לפני הכל, לפני הפעילה החברתית, אני אימא. אני אימא לדניאל ולמיכאל, ששניהם נמצאים על הרצף האוטיסטי. שניהם ילדים שנמצאים כאן במערכת החינוך בעיר, וכל יום אני נאבקת איתם מחדש. כל יום. לא רואים עליהם את הנכות, לא רואים את השונות, את המוגבלות, אבל אנחנו כאן. אנחנו לא קטנים. אנחנו חלק גדול מאוד מהעם. בממשלה שלנו אין כסף לזה. אין כסף למשפחות מיוחדות. הכי קל לקחת מהאוכלוסייה הזאת. אין כסף למשפחות מיוחדות שנאבקות כל יום ומתפרקות. אין כסף לילדים שילמדו במסגרות מיוחדות שלא יכולים להשתלב כמו הילדים שלי. אין כסף לאנשים. אין כסף לדאוג לאנשים החלשים ביותר בחברה, בהוסטלים, אנשים שמתים, עוברים התעללויות. זה לא נאה, זה לא יפה, זה לא נצטלם טוב. אז אנשים לא הולכים לשם. ואותם אנשים שצריכים את העזרה לא מקבלים, כי אין כסף. לדאוג לאנשים שנתנו את עצמם למדינה, חזרו הלומי קרב, פוסט טראומה, דיכאון, חרדה, זה לא מצטלם טוב, קוראים ומצקצקים וממשיכים הלאה. משפחות שלמות, המון משפחות נהרסות, מתפרקות. משפחות שאנחנו, כולנו חלק מהם. לכולנו יש חלק מהמשפחה. כולנו מכירים אדם עם מוגבלות, אדם עם שונות, אדם שזקוק שיראו אותו קודם כל כאדם. לא רואים אותנו בממשלה. אין תקציב לזה. אנחנו כאן צועקים ונחנקים כדי לקבל את הזכויות שמגיעות לנו. כל הזמן נאבקים. הממשלה שכחה אותנו. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו היום צועקים, מוחים, בושה. אנחנו לא ניתן לזה לקרות, מכאן יצמח משהו חדש, חברה אמיתית שמכבדת את כולם. אנחנו כאן ואנחנו לא הולכים לשום מקום. לילדים שלי יש זכות לחיות כאן בכבוד, כמו שמגיע לכל אדם במדינת ישראל, בכבוד, בהוגנות, בתוך הקהילה. יחד אנחנו מזיזים ומשנים את התמונה, את העתיד. אנחנו לא מחכים יותר. אנחנו כאן כדי להישאר. תודה רבה לכם.